אנחנו כאן עם משחק התחתית הלוהט של המחזור, הפועל אשקלון מארחת את רעננה. ניקוליץ' עם הכדור החופשי של רעננה שולחת את הבלמים שלה לרחבה, וזה 1-0! קמרה! 1-0! שער ראשון אי פעם של הפועל רעננה מול אשקלון בליגת העל. רעננה מסוכנת בנייחים עד עכשיו, הנה ניקוליץ' והנגיחה וההצלה של אי נוגבה. או שלא נגע בכדור, לא נגע בכדור, מכאן נדמה היה שהכדור נהדף על ידי אי נוגבה, אבל בסופו של דבר הכדור הולך החוצה. שוקרני, עוד הגבה, הנה קמרה לא מחוסר, איזו החמצה, קמרה סנטימטרים מלעשות את ה-2-0 ולהשלים כאן צמד, אבל הבלם הגיני משני מטר נוגח החוצה. עושה את הסיבוב, הצליח להוציא את הרוחב לאבו חצרה, מהלך יפה של רעננה. אבו חצרה עם הפס שולח את הכדור החוצה. ועכשיו ההזדמנות של אבו חצרה לסגור עניין, בועט את הכדור על השוער, סוויסה יכול, והכדור יוצא לקרן, פספוס גדול גדול של הפועל רעננה. זה דאבל פספוס. ממש, סוויסה עוד היה קצת יותר מסובך, זה חייב להיות ברשת, זה מה שמצפים מאבו חצרה. סוויסה, חמישה שחקנים באדום ממתינים להגבהה שלו, קמרה מכניס את הראש, קצת יותר חדות והוא עם שלושה הערב, שלמה. קו החצי מתוך תוספת הזמן, מאחורינו, עוד 2.5. ושומר הולך על בעיטה! אני חושב שזה האיום הראשון של אשקלון למסגרת. ואנחנו, חברים וחברות, חווים כאן רגע היסטורי, ניצחון ראשון של הפועל רעננה על אשקלון אי פעם בליגת העל, ועוד כאן באשקלון.